ברוכות וברוכים הבאים לבוקר הזה. מדיטציות קצרות באהבה ממני, רעות בק, מאמנת להתפתחות אישית, זוגית ומקצועית, ליצירת כמה רגעים להפוגה ביום יום. תהנו. בוקר טוב. בואו נעצום עיניים, נשב זקוף, נניח לכמה רגעים לגוף לשקוע, ננשום לעומק. נרגיש את האוויר נכנס לגוף ואת האוויר יוצא, ושוב אוויר נקי נכנס, אוויר מיותר יוצא. נשחרר מתח שהצטבר, אולי אפילו כבר היום, וניתן למחשבות להירגע ולהוריד הילוך. נשים לב לנשימה, לאורך שלה, לעומק שלה, ולקצב פעימות הלב. נצא למסע קצר אל מרחבים פתוחים ושקטים. להתחיל את היום בתחושה נעימה, עם חוזק פנימי שילווה אותנו לאורך היום הזה. כל נשימה מכניסה לנו אנרגיה חדשה, שמחברת בין חלקי הגוף. יש בי יכולת להתחבר אל השקט העוטף מסביב, אל העוצמה הרכה של הטבע. אפשר לדמיין מרחב פתוח, יער ירוק עם עצים חזקים וגבוהים, עם שורשים עמוקים ובריאים. בואו נחזיר את תשומת הלב לנשימה, אוויר נכנס, אוויר יוצא, ונתפעל מהיופי שסביבנו, מהשקט, ציוץ הציפורים, הקרניים של השמש המלטפת. נכניס אוויר, ובכל הוצאת אוויר נשחרר את המיותר מתוכנו. ניתן לרוח לעבור על פנינו, על הגוף. ננשום עמוק. ומפלים של מים סביבנו מרפאים, עם מים צלולים שמנקים את המחשבות. בואו ניתן למים לשטוף כל מחשבה שאינה משרתת אותנו. המים יוצרים בתוכנו מרחבים של ריפוי, של שחרור, בהירות וניקיון. יש בנו חופש ליצירה. אנחנו מוכנים להתחלה חדשה של היום הזה. לאט לאט נצא מהמפל ומהיער העוצמתי. נתחיל ללכת ברגליים יחפות לעבר חוף קרוב. נרגיש את החול מלטף את הרגליים. השמש מחבקת ברכות את הראש, את הגוף. רחש הגלים הרחוקים מלטפים במוזיקה עדינה את האוזניים. באופק נראה כבר את תחילת החוף, והעיניים נשטפות ביופי הטורקיז ונצנוצי הגלים. אנחנו נעצרים ליד המים ומתמלאים אוויר בגוף, בהודיה גדולה על הרגע הזה. הודיה על מה שיש לי כרגע. הודיה על אוויר לנשימה,
על שמחה בלב, על בית נעים, על חברים ומשפחה, על פרנסה טובה, על היכולת לבחור ולשנות. הודעה שממלאה את הלב על כל מה שיש ועל כל מה שמגיע. היום יש לי את ההזדמנות ליצור מציאות מופלאה. יש לי את יכולת הבחירה להתחלה רעננה ומשמחת, עבורי ועבור הסביבה שלי. היום אני בהקשבה לקול הפנימי, לחוכמה שנמצאת בתוכי. יש בי חוזק, יש בי עוצמה. אני ביכולת וביצירה. היום שלי מתחיל בנעימים, בברכה של שלווה וטוב. מחכה לי יום של מפגשים מעניינים, של הזדמנויות חדשות וטובות. יום טוב גם עם עצמי. רגע לפני שניפרד כאן, ובזמן שלאט לאט נפקח את העיניים, ניקח עוד כמה נשימות עמוקות, ונשחרר בבת אחת את כל האוויר, את כל מה שמיותר. נודה על הרגע הזה, על כל מה שאפשר לנו לייצר את הזמן הזה כאן יחד. מאחלת יום טוב.